היום שיש לנו כבר 10 שנים עסק, ואינסטגרם, ודף פייסבוק, וקולי מושמע בעולם, בפלטפורמות האלה. אחד הפידבקים הכי גדולים שאני מקבלת, חוץ מוואו, איך השמלה יפה לי, ואיך זה, תודה על ההשראה. תודה על ההשראה, תודה על ההשראה, את השראה. וזה לא עובר לידי. אני שומעת את זה ואני אומרת, אוקיי, איך אני באמת נותנת השראה? אז יש את הייעוץ העסקי, שאני יועצת עסקית כבר 4 שנים, כמעט לא מפרסמת את זה, זה ככה מי שניגש ופונה, אבל אני זוכרת שאמרתי לך את זה, שאומרים את זה, או אתה אמרת לי אפילו, אמרת לי, איך מזקקים את הדבר הזה? ואמרתי לך פודקאסט. אני, לחפש ולמצוא את המנועי השראה, זה דרך פודקאסטים. כי צריך לציין שגם אנחנו מאזינים להרבה פודקאסטים, בשביל לפתח את הדבר הזה של נכון, נכון. אז יש לזה באמת את המקום הזה של, אנחנו כבר בעמדה, שאנחנו מרגישים שאנחנו רוצים לתת משהו לעולם, להביא אותו מהניסיון האישי שלנו, ויש לנו דרך מאוד מעניינת, לפחות בעיניי. אהבה ועסק ובית ובצפון, כנגד באמת זה נשמע, אתמול היינו ככה ברעיון עם נתנאלה מהיריד חלומות של נתנאלה, והיא אמרה, כנגד כל הסיכויים כזה, כאילו, עשיתם את זה, יש לכם מותג. אז באמת זה המקום הזה שבא לי להיות בוסט של השראה, וגם בא לי לצאת למסע חקר, בא לי לחקור אנשים שהצליחו ועשו, ויש להם עסקים בישראל, וללמוד מהם, יחד איתכם, ללמוד מהם, לשמוע מהם. אז אחרי שאנחנו נקליט כמה פרקים על הסיפור שלנו, נראה שאנחנו נצא למסע כזה. שלום לכולם, וואי, אני סופר מתרגשת. חלום שמתגשם היום, נכון? כן. אני יארה, אני מעצבת בגדים כבר קרוב לעשור, אבל האמת שאני יזמית, אני אוהבת ליזום, ליצור, לגעת באנשים, ולתת להם בוסטים גדולים ויפים של השראה. אני פה עם אהוב ליבי, השותף שלי לעסק, מאיר ארליך, ואנחנו נעשה משהו היום, נדבר, כמו שאנחנו תמיד מדברים באוטו, וככה נותנים לעצמנו השראה, אז אנחנו ניתן אותה ונעביר אותה לכם היום. פעם ראשונה מוקלט, אני מקווה שתהנו, הולך להיות כיף, נכון? כן. פרק ראשון. אז מה? חוויה. זה חוויה לגמרי. נדבר על איך התחיל, איך נולד הדבר הזה שלנו? כן. אני קצת מנסה להבין מאיפה בעצם הנקודת ההתחלה. האם הנקודת ההתחלה היא באמת הייתה אי שם אחרי הצבא, כשהחלטנו לטוס לעבוד קצת בחול, או שזה כמה שנים אחר כך, כשבעצם התחלתי שם נולדה השותפות בצ'ילה. זה באמת, זה נולד שם. אז נראה לי שנדבר על זה בקצרה. האמת שיש שם חוויות, זה היה כן, כי זה גם הזוגיות שלנו. נכון. התחילה שמה. נכון, אז בשנת 2014, החלטנו שאנחנו טסים בשביל, כמו הרבה ישראלים שאחרי שמשתחררים, רוצים קצת לטוס ולעבוד בחול, שזה מין כזה גם טיול וגם לעשות כסף, עבודה שהיא יותר חווייתית. הרבה לעשות כסף, תגיד את האמת, אני הייתי מכוונת מטרה. כן, והחלטנו שאנחנו טסים, ואת הגעת עם הרעיון המדהים של המיקום האקזוטי שאנחנו הולכים לעבוד בו. צ'ילה, מי מוכר מדלת לדלת בצ'ילה? דרום אמריקה. לא קיים, הראשונים והיחידים. למה דווקא רצית דרום אמריקה? אני דיברתי ספרדית, טיילתי בדרום אמריקה קרוב ל7 חודשים, ופשוט רציתי לחזור לשם לקליינטה, לאנשים החמים, הכיפים, וזה קצת סקסי כזה, הייתי ילדה, בת 21, רציתי לעבוד בחול. כן, אז את יצאת לי את הרעיון שלה לבוא לצ'ילה, אז עוד לא היינו בזוגיות. היינו חברים טובים, אמרתי לך בוא קפוץ על הסירה. אני התלהבתי מהרעיון בגלל שאבא שלי נולד בצ'ילה, וזה היה לי כזה מגניב, גם כמו איזה סוג של טיול שורשים,
ונסענו עם כמה חברים ביחד לעבוד בסנטיאגו דה צ'ילה. טסנו. עלינו על מטוס, חצינו לעולם אחר, ואני חייבת להגיד את זה, מאיר, חוץ מאולה, הוא לא ידע להגיד שום מילה בספרדית, אז בטח ובטח של למכור בשפה זרה. כן, אז באמת שמה נחשפנו לעולם, אני נחשפתי שמה לעולם המחירות, מכרנו ציורי שמן מדלת לדלת, עבודה לא פשוטה, מאוד מאתגרת, מאוד מתגמלת כשמוכרים, ומאוד מתסכלת כשלא מוכרים. מפילה למטה, וואו. זה לא פשוט, לי לפחות זה היה לא פשוט, הרבה תסכולים, הרבה חוסר הצלחה, הייתי צריך ללמוד שפה, למכור בספרדית זה לא פשוט, אבל הצלחתי ובסופו של דבר למדתי את הדבר הזה של המחירות. אני מרגיש, ממה שאני זוכר זה שאת אבל ממש פרחת שם. אני קיבלתי מתנת חיים באותו אירוע שזה היה 3 חודשים סך הכל. הבנתי מה זה הכלי הזה של למכור, והבנתי שלא משנה מה אני אמכור, אם אני אוהבת אותו ומתחברת אליו, יש לי פה הזדמנות לעשות הרבה כסף. אני לא יודעת אם אתה זוכר את זה, קיבלנו חדר, ותליתי את הסכום שאני רוצה, נדמה לי זה היה 90,000 שקל, ממש מעל הראש שלי, וכל פעם הייתי חוזרת ומוחקת ומורידה. הייתי ממש מכוונת מטרה, רציתי ללמוד עיצוב, זה היה מלא כסף, HIT, שנקר. אבל בסוף גם קיבלנו שם מתנה אחרת, התאהבנו. כן, גם זה. גם זה קרה שם. אבל אני חושבת שאחד הדברים שסללו לנו שם את הדרך של ירה היום כחברה, זה באמת, זה סיפור יפה, אולי נספר אותו. למאיר שם, אוקיי, מכרנו ציורי שמן, ועשינו את זה מדלת לדלת. אני לא כל כך אהבתי את המשמרות בוקר, בעצם שאנשים נמצאים בבוקר, היה צריך לגשת ממש פיזית למשרדים שלהם, לעלות במעליות, בבניינים, אני קלסטרופובית, אני לא עולה בשום מעלית. ומאיר ככה, בנחמדותו לקח אותי איתו, והיינו מציגים ועולים ביחד, וככה מתפזרים בין הקומות, וגם היינו מציגים ברחוב, זאת אומרת, היינו פותחים את הארוחה, וככה ממש לקראת הסוף, שהחברה כבר הייתה אמורה לעבור לגרמניה, הסיחו את דעתנו, וגנבו למאיר מהספסל את התיק, לא היה בו כל כך הרבה דברים חשובים, חוץ מהמגפיים שלי והדרכון של מאיר. מה יותר חשוב, המגפיים או הדרכון? וואו, המגפיים, עד היום זה כואב לי, רק שתדע. אבל הדרכון, אני מודה כל יום בחיי שהוא נגנב לך. עכשיו תספר למה. כן, גנבו את התיק עם הדרכון, ובאותו זמן בדיוק משרד החוץ בארץ היה בשביתה, ולא הנפיקו דרכונים חדשים בשגרירויות, לא היה דרכוני חירום, וכשהגענו שם לשגרירות, אמרו לנו, מצטערים, אין כניסה, אין יציאה. תבוא בעוד חודש או משהו כזה, ואז ננפיק לך דרכון, כרגע אין דרכון. אמרתי לו, אוקיי, אז מה אני עושה? אתה בצ'ילה, לך, תטייל, תישאר, תעשה מה שאתה רוצה, אתה לא יכול לצאת מצ'ילה, עד שאין לך דרכון, אז תישאר. ונשארנו. העניין הוא שהחברה בדיוק באותו שלב הודיעו לנו שהם סוגרים. החברה שעבדנו בה במחירות של הציורים, הודיעו לנו שהם סוגרים, ומצאנו את עצמנו בלי יכולת לצאת. עוברים לגרמניה, היינו אמורים לעבור לגרמניה, לא בדיוק סגרו, הם סגרו את הקו בצ'ילה. כן, והיינו אמורים לצאת מצ'ילה ולא יכלנו, אז החלטנו שאנחנו נשארים, ובמקום ללכת ולהסתובב ולבזבז את הכסף שהרווחנו, החלטנו שאנחנו רוצים להמשיך לעבוד. כן. ועשינו את הסידורים הנדרשים, בעצם קנינו הרבה ציורים, ושכרנו לנו איזה חדר, ורכב, וכל מה שהיה צריך בעצם בשביל להמשיך לעבוד. והתחלנו לעבוד ביחד, זה היה המתנה. כן, ויצרנו לעצמנו איזשהו מיני צוות, יותר זוג, צוות של 2, כן. ועבדנו בעצמנו, בגלל שקנינו את הציורים בכמות, אז גם קיבלנו עליהם הנחה מאוד משמעותית, שם עשינו בעצם כסף, התחלנו לעשות, עשינו את הכסף הגדול שם. בדיוק, כשאתה מבין שיש לך משהו שקנית אותו בסיטונאי, או באיזשהו מחיר שהוא לא המחיר הרגיל, אלא בהנחה משמעותית, פתאום יש לך אפשרות להרוויח ממנו בצורה אמיתית, או יותר טוב. כן, אבל לא רק זה קרה שם, מה שקרה שם באמת זה, תראו, בתור אישה בצ'ילה זה היה מאוד נעים, לאנשים להכניס אותי אליהם הביתה, אבל הרבה פעמים היו לי מקרים מאוד מאוד
לא נעימים, שנכנסתי הביתה ואמרתי, אוי ואבוי, אני חייבת להתקשר למאיר, כי יש מצב שאני לא יוצאת מפה בחיים. סיפורים הזויים, גברים שנראים שהם גרים בפרברים, אבל הבית מאוד מוזר ואין שם שום משפחה וילדים. וגם למאיר, יש המון פשיעה בצ'ילה. אז גם למאיר היה קשה להיכנס לבתים, כי לא היו מכניסים אותו, כי הוא בעצם גבר. אנשים כמה חששו שאתה חתיך ויפה, וזה פשט לא, זה מאיים, זה גבר בדלת שמגיע פתאום. ואז גילינו שא' כל לי יש המון ביטחון איתך, כששנינו דופקים בדלת, ואני מרככת את הכניסה של מאיר לתוך הבית. ואנשים אוטומטית גם חשבו שאנחנו זוג, ולא תיקנו אותם. לא תיקנו אותם, ראינו שמשהו באהבה, אני קוראת לזה אהבה בגרשה, עובד. זה שחושבים שאני הבת זוג שלו, שני אמנים חמודים מישראל, היה מחר הרבה יותר מאשר אני לבד או מאיר לבד. ולאט לאט, החוסר תיקון הזה שאמרנו לאנשים שאנחנו, לא אמרנו להם, הם הניחו שאנחנו זוג ופשוט לא תיקנו, חלחל לנו למציאות. זאת אומרת, באמת נהיינו זוג, באמת התאהבנו, הכרנו אחד את השני. אתם צריכים להבין, אנחנו שכרנו בית מלון, חדר בבית מלון, וגרנו בו 24/7 לבד בסנטיאגו דה צ'ילה, לא היה שם מטיילים, לא היה צ'ילרים, רק אני מאיר, ומדי פעם שיחה עם החדרנית, מרתקת, אבל זה לא הפודקאסט הזה. והתאהבנו וגילינו שאנחנו טובים בלעבוד ביחד. בכללי אני חושבת שזה אירוע של להיות ביחד 24/7 במשך חודשיים, ולעבור את זה ולצלוח ולהפוך להיות זוג, זה משהו לא כל זוג יכול לעשות את זה. כן, אנחנו תמיד אומרים שאנחנו יותר טובים ביחד כשאנחנו בחול. יש כאלה שבחול זה הכי גרוע להם בזוגיות, ואנחנו דווקא הכי כיף לנו ונחמד לנו כשאנחנו מטיילים. ובעבודה אנחנו עפים ביחד, זה פשוט נותן המון השראה. אתה נותן לי השראה, אתה משקף לי. כן, יש הרבה ויכוחים, אנחנו מתווכחים המון, אבל בגדול כן, אנחנו עובדים ממש טוב ביחד, שזה משהו שהוא לא מובן מאליו, הרבה אנשים אומרים לי, וואו, איך אתם מצליחים, אני בחיים לא הייתי מצליח לעבוד עם אשתי, או אותו דבר הפוך, האישה אומרת שמה, אנחנו ביחד, שום פנים ואופן לא רוצים להיכנס לדבר כזה, ואצלנו זה דווקא עובד ממש טוב. כמה זמן אנחנו עושים את זה? עשור? עשור. אנחנו כבר, כן, עוד מעט עשור. אנחנו עובדים ביחד לפני שאנחנו זוג, בעצם. כן. אז זה בעצם היה הצ'ילה, מה שבעצם הביא לנו את נקרא לזה, את המקום של המחירות, ואת ההבנה קצת של... המתנה הגדולה. קיבלנו שם שתי מתנות מאוד מאוד גדולות לחיים, בגיל 20. כן. אחרי זה... נתקדם משם? כן, נתקדם מצ'ילה. טסנו להודו. עשינו, גם עבדנו קצת באירופה בציורים, חזרנו לארץ, עבדנו בארץ. זה לא היה סיבוב מוצלח. כן, חזרנו לארץ, עבדנו בארץ, ובכל מיני מקומות שהיו מעולים, מילאו אותנו בהשראה. טסנו להודו לטייל, שם התחיל העסק שלנו. כן, אחרי שעבדנו מספיק, החלטנו שאנחנו טסים לטיול שלנו בהודו, שזה הטיול שאני חלמתי עליו, אחרי הדרום אמריקה שלך, אז הגענו לחלום שלי של הודו. ושם נולד העסק. כן, טיול קלאסי בעצם, אני מאוד, מה שנקרא, אהבתי על הטיול שלי, ובאחד הנקודות שלנו שם, אחרי כבר כמה חודשים שאנחנו מטיילים, אז הגענו פושקר. הגענו לפושקר. פושקר, ממלכת המפעלים, בנות מעצבות לעצמם בגדים. מאיר לא כל כך התחבר לזה, כמו כל גבר טיפוסי. רגע, אני אסביר רגע מה זה, למי שלא מכיר מה זה פושקר. פושקר זאת עיירה קטנה בהודו, ברג'סטן, מקום שנחשב קדוש להודים, מאוד תיירותי, גם תיירות של תיירים מכל העולם, ישראלים ואירופאים, וגם תיירות של הודים שבאים בשביל המקום הקדוש. ובנוסף יש שם שוק, יש שם מרקט שאנשים מאוד אוהבים לבוא ולקנות, אם זה בגדים, אם זה תכשיטים, הרבה קניות ואחד הדברים שהרבה נשים, נערות, מטיילות אוהבות לעשות שם, מתבגרות, נשים מתבגרות בנות 20 בגילנו, אוהבות לעצב בגדים, יש שם מפעלים, יש שם המון טקסטיל, יש שם מפעלים, ומה שקרה זה שבאמת אני הצבתי לעצמי חולצה, בתמימות, כן? הצבתי לעצמי, אני יוצאת ממנה בבוקר, לובשת אותה ככה בגאווה, חולצת כפתורים, צבעונית, ונשים
עוצרות אותי ושואלות מאיפה קניתי אותה, ואני אומרת, אני הצפתי. ומשהו כמו, נדמה לי שספרתי אז, זה היה 26 בנות שפשוט עצרו אותי ברחוב ושאלו מאיפה החולצה הזאת. ושם נפל לי הסימון, זה הציור שלי. תמיד אמרתי לך, אחרי צ'ילי, שבסוף אני אמצא את המוצר שלי. אתה עושה לי לא עם הראש. זה לא בדיוק היה ככה. אוקיי, אז בוא תגיד. את מאוד אהבת את החולצה הזאת. אנחנו נערוך את זה, זה בסדר. תוריד בעריכה. לא, אנחנו נערוך את זה, זה לא... אז איך זה היה? בוא תספר את הצד שלך. לא, את החלטת שאת רוצה עוד כמה חולצות כאלה. אמרת, אחת מעולה, אני רוצה עוד. הלכנו לחנות עוד פעם. רק שנייה. אמרת לו, שאלת אותו אם יש לו עוד. הוא אמר לך, בטח, יש לי עוד מלא, בואי איתי. מה זה חולצות? לא נכון, אני הצבתי את הגזרה הזאת. אם יש לו עוד בדים. אוקיי, אז בוא נדייק את זה. אמרת לו שאת רוצה עוד חולצות, בשבילך. ואם יש לו עוד בדים, אמרתי, זה כל כך יפה, כל כך זה, אני מקבלת על זה כל כך הרבה מחמאות. ואז הוא אמר לך, בטח, יש לי הרבה, בואי איתי למפעל שלי. הגענו למפעל, ושם באמת הוא מכניס אותנו לחדר ענק, מלא בבדים. אז לי יש סיפור אחר בראש, אני חייבת לציין. אני זוכר את האירוע הזה, זה אירוע טראומטי, אני זוכר אותו טוב. מה היה שם אירוע טראומטי? אני לא זוכרת שום אירוע טראומטי. אנחנו נכנסים שם לחדר, את רואה את כל הבדים, ואת מתחילה לאסוף בדים. עוד ועוד בד, ואני מסתכל עליך ואומר, מה את עושה? ואת מחזיקה כבר איזה 20-30 סוגים שונים של בדים ופרינטים וזה. רגע, סליחה, זה היה במפעל שלנו היום הנוכחי? אתה מדבר על זה? כן, אבל כשזה היה... לא, אוקיי. זה... לכל אחד יש את התמונה שלו, אבל זה לא מה שקרה. אני יכול להמשיך רגע את ה... אתה יכול להמשיך. ואני באיזשהו שלב, אני אומר לך, מה את עושה? למה את רוצה כל כך הרבה חולצות לעצמך? ואז אמרת לי, זה לא לעצמי. אני מסתכל עליי, מה זאת אומרת? ואת מסתכלת עליי, והעיניים שלך בורקות ונוצצות, ואת אומרת לי, צ'ופ, מצאתי את הציורי שמן שלי. ואז נפל לי הסימון, מה את עומדת לעשות? ואמרתי לך, על מה את מדברת? אנחנו בטיול, מה הקשר עכשיו? אני בהודו, אני עושה מה שעושים בהודו, מה הקשר? אז עד לאותה נקודה, אתה פשוט התכחשת לכל האירוע שקרה שם, קרה שם משהו אחר. אני קיבלתי את המחמאות האלה על אותה חולצה, באותו יום הבנתי שיש לי פה גולדן אאואר. מה זה גולדן אאואר? יש לי זהב ביד, אני חייבת, יש פה גל, אני צריכה לקפוץ על הגלשן ולתפוס את הגל הזה מיד. ואמרתי, אוקיי, אני הולכת להיות סטודנטית בתל חי, ללמוד עבודה סוציאלית, אני ילידת הצפון, אני יודעת שאין פה עבודות איכותיות, ואני לא הולכת לרדת ברמת החיים כי אני סטודנטית. ופשוט הכל התחבר לי, ואמרתי, אוקיי, אני עושה מהחולצה הזאת, ואני באה לתל חי, ואני עושה שם ירידים, אני עושה שם דוכנים, והלכתי ועשיתי סקר שוק במפעלים, לפני שהגעתי למפעל הזה המדובר, והסתובבתי יום שלם, ולקחתי הצעות מחיר, עד שהתלבשתי על המפעל שענה על הצורך הנכון שלי, שזה בעצם, זה לא היה המחיר הזול ביותר, אבל זה היה מחיר סביר שאני אוכל למכור, במחיר טוב לצרכן, ובדים מאוד מאוד יפים. עד אז אתה התכחשת לאירוע הזה, אז אתה זוכר את הרגע של הבדים, אבל זה הבשיל ביום שעשיתי את החולצה. אני הבנתי שזה מה שאני הולכת לעשות. את שארית הטיול, אני הולכת להוציא על זה. כנראה שלא שיתפת אותי באותו רגע הזה, כי אני מבחינתי זה נפל עליי כמו רעם ביום בהיר, שאת מכניסה לו הזמנה של 200 חולצות, ואני כאילו מנסה עוד להקל את זה שאנחנו, כאילו, מה את עושה פה עכשיו? אבל כן, הכנסת הזמנה, 200 חולצות. נכון, והגעתי איתם. ויצאנו לטיול לסיבוב, עד שהם יהיו מוכנות, טיילנו קצת עם אופנוע ברחבי רג'סטן. ואז הגענו איתם לארץ, והתחלתי ללמוד. והיה לי סטנד קטן בבית, בצימר קטן בכפר יובל, והתחלתי מכינה ללקויות למידה, אני טובה בהרבה דברים, אבל כל מה שקשור בלימודים זה ממני והלאה. והייתי חוזרת עם חברה חדשה, ולקוחה פוטנציאלית שקונה חולצות, ולאט לאט תל חי התמלאה בחולצות של יערה, זה כבר היה מוכר. והם לאט לאט... הם נגמרו תוך חודש. הם נגמרו, כן. עוד לפני שהתחלתי את התואר במכינה. כן, עוד במכינה כבר נגמרו כל ה-200 חולצות האלה שהבאנו. ואתה זוכר מה אמרת לי? זה היה משפט חזק, אני זוכרת אותו עד היום. מה?
אני יושבת איתך על הספה, ואני אומרת לך, מה נעשה? אנשים כבר מהאינסטגרם, באות אליי מכמון, ממשגב, באות רחוק לסטנד הזה של הבגדים, עשינו גם כמה ירידים, ואומרות לי, תעשי סמלה, תעשי זה, את צריכה לעשות מעבד הזה ככה וככה, ואני כזה, לא, אין, לא יהיה עוד, זה היה אירוע חד פעמי, ומה אתה אומר לי? אתה יושב על הספה, ואתה זוכר את המשפט הזה? לא, מה אמרתי לך? חפרת את התעלה, עכשיו תמלאי אותה מחדש. וזה היה משפט חזק, כי בעצם גרמת לי להבין שזה לא אירוע חד פעמי. יש פה עסק. נכון, וזה גם מה שאמרתי לך אחרי זה. הצבת לי תנאי. אמרתי לך, אוקיי, מה עושים? אתה אומר לי, תשים. אני אומרת לך, מה תשים להודו עכשיו? אני דקה לפני התואר שלי, 3 שנים, אני מתחתנת עכשיו עם האקדמיה, מה תשים? ואמרתי לי, לא, את פותחת עסק, את מבררת איך עושים יבוא בצורה נורמטיבית. אמרתי לך, יש לנו 2 תנאים. אמרתי לך, יש לי 2 תנאים. אנחנו טסים להודו, יש לך עכשיו חופש בין המכינה לתואר, אנחנו לוקחים את החודש הזה, אנחנו טסים חזרה לשם, ואני מציע לך 2 תנאים, דבר אחד, את פותחת עסק, עושה את זה, עוסק פטור, אבל שיהיה חוקי, ודבר שני, את עושה קולקציה, זה לא רק חולצות, נכון? זה מה שאמרתי לך. יכול להיות, וגם הייתי צריכה למצוא את המפעל, לשאול אותו אם זה בסדר, שאני באה. ומצאתי, אני לא יודעת אם אתה זוכר, מצאתי את המספר, איכשהו מקופל, מקומט באיזה ארנק. אבל anyway, פשוט טסנו. היום שאני חושבת על זה, זה מעשה משוגע, מה זה? לקחתי את כל הכסף שהיה לי ללימודים, ואמרתי אותם בבגדים, עשיתי קולקציה של 6 דגמים. אתה זוכר? כן. היינו בחודש אינטנסיבי, עשינו יבוא, פעם ראשונה. נכון, עשינו, אמנם היום במבט לאחור זה כאילו משהו מאוד מאוד קטן, אבל באותם רגעים זה היה גדול מבחינתנו. זה היה גדול, זה גם גדול בעיניי עכשיו, ילדה בת 24 פותחת עסק דקה לפני התואר, לוקחת זה היה סכום, זה היה כמה עשרות אלפי שקלים, ממירה את זה לבגדים, זה הימור ענק, אם לא הייתי מוכרת את זה, אבל אני האמנתי בעצמי. יותר מדויק אני אתקן. אתה האמנת בי. כן, אני זכרתי את האשת מחירות של צ'ילה, שעוברת שמה כמו סופת ברקים בשכונת פרברים בסנטיאגו. למה זה היה בחן? בחן מדהים, אבל מוכרת לרחובות שלמים את הציורים שבאמת כל מי שהיה איתנו שם הסתכל עלייך ואמר, וואו, איזה יכולת מחירה מדהימה. ואמרתי, זה הרבה יותר מהציורים האלה, זה משהו שאת ייצרת, זה משהו שיש לך תשוקה אליו, זה משהו שאת השקעת בו את האומנות שלך ואת היצירתיות והכישרון שלך, את הולכת למכור את זה הרבה יותר בקלות מאשר את הציורים האלה שמישהו אחר עשה. והיה לי ברור שזה משהו שהולך באמת לעוף. אבל בוא נתמקד שנייה בנקודה הזאת שאתה אמרת, את הגעת ושטפת את הרחובות של צ'ילה. מה זה היה? זה לא סתם. וזה לא רק אני יכולה לעשות את זה, זה משהו שהבנתי, שאני רוצה שנעביר אותו שנייה למי ששומע אותנו, יש לכל אחד מאיתנו קסם אישי. קסם שבאמת זה קסם, כי הוא פשוט עושה קסמים. וברגע שאני הבנתי שאני יכולה לקחת את הקסם האישי שלי, ולהפעיל אותו לאנשים אחרים, שיאהבו אותי, שיבינו שאני נחמדה וטובה, ואני באה לעשות להם, ליצוק להם יופי לתוך הבית שלהם, ולשמח אותם, ברגע שאני הבנתי את זה, זה היה בידיים שלי. לא עבדתי על אף אחד, לא עבדתי על אף לקוח שלי, אבל גרמתי לו לחוויה שאני נותנת לו משהו בעל ערך. יצקתי למוצר ערך. ויותר מזה, הבנתי עוד משהו חשוב, זה ככה לבעלי עסקים, מוכרים, כל מי שבעולם השיווק, הבנתי שזה בשליטתי. זאת אומרת שאני נכנסת לבית ואני מזהה פוטנציאל שמישהו אוהב את הציורים. אני יודעת, אני מחליטה שאני יוצאת מהבית הזה עם מחירה. לא הוא, אני. וזה היה חזק, זה חזק להבין את זה בתור מוכר. להבין שאני מחליט פה. ולהבין את כל המימיקה ואת הידיים ואת התנועה. זה משהו שצריך להבין.
איך בעצם להפעיל את הקסם האישי, אולי יהיה על זה פודקאסט אחד שלם אחר. כן, לדעתי הגיע פרק של באמת איך... כן, כי זה תורה שלמה. קסם המחירה. אבל אני חושבת שזאת האומנות האמיתית, כי היום זה בגדים, זה כבר עשור בגדים, אבל זאת המתנה הגדולה שקיבלתי בצ'ילה, שפשוט הבנתי שגם אפשר ללמד את זה, שזה זכייה בלוטו, once הבנת את זה, אתה גם יכול למכור את עצמך ברעיון עבודה, לעבור טסט, המון דברים, זה לא רק לעולם המחירות הדבר הזה, להבין שבאנו בכל אחד, בתוכנו יש יעלום, וצריך להשתמש בו, צריך לדעת איך לעשות שהוא ינצנץ, ללטש אותו. בתקופה הזאת שאת בתואר, אז אני לא באמת איתך בעסק, יש לי עובד כשכיר באחד מהעסקים פה בצפון, מדריך רייסרים. כן, עובד בטיולים, מה שאחר כך הוביל אותי למקצוע שלי היום, שזה מורה דרך ומדריך טיולים, אבל מה שאת עושה זה בעצם ירידים ומחירות מדי פעם, שבעצם בכל מחירה כזאת שאת מגיעה, במקום ללכת לעבוד כמו הרבה סטודנטים אחרים פה באזור, שהולכים למלצר, או להיות מוכרת בחנות, או דברים כאלה, את בעצם עושה נקודתית, פעם בשבועיים, פעם בשלושה שבועות, את מוצאת או שיש איזה יריד, או שפותחים דוכן בתל חי, במכללה, או שכל פעם יש משהו כזה, ובעצם את בכמה שעות בודדות, את עושה בעצם רווח חודש, משכורת, במחירה אחת. חודש משכורת של סטודנטים. אני כן אחדד את זה, ואני אגיד שאני ומאיר גרנו באבן יהודה, עבדנו בעסק במשק של ירקות אורגניים, אני ניהלתי שם את כל הנושא של המחירות שלה, בנמל תל אביב, את הדוכנים בעצם של הירקות, והיה לי משכורת טובה, וידעתי שאני אהיה סטודנטית, זה משרה מלאה, ואני חייבת לייצר בוסט של הכנסה, שלא יוריד אותי ברמת החיים. לי הספיק 2 ירידים בשביל לעשות משכורת, לעומת זאת חברים בתואר, אגב, וגם חסכתי, תוך כדי, חסכתי, גם לעסק עצמו, וגם לעצמי כבן אדם פרטי, אבל זה נתן לי המון זמן ללמוד, כי אני הייתי צריכה יותר זמן מאנשים אחרים ללמוד, בגלל הלקויות למידה שלי, בזמן שאנשים אחרים מלצרו, אין פה הרבה, בצפון יש עסקים, יש תיירות, אבל עבודות סטודנטיאליות, זה מה שהיה, היה או למלצר או לברמן, וללמוד בלילה, באחת בלילה, וזה לא אני, זה ממש לא אני צריכה את הבוקר, את הפרשיות. כן, אני זוכר את הפעמים האלה, שהייתי בא איתך לעשות איזה דוכן בתל חי כזה, או משהו בסגנון, אז הייתי לוקח יום חופש מהעבודה שלי, כדי לבוא לעשות, אם זה נגיד בתל חי, כי את צריכה להיכנס לשיעורים בין לבין, אז אני הייתי נשאר בדוכן בחוץ, בזמן של השעת בשיעור, ואני זוכר שהיינו מסיימים יום כזה, וסופרים כמה כסף הרווחנו באותו יום, והייתי מסתכל ואומר, יאללה, בכמה שעות עבודה שאני עושה פה, אני עושה חצי מהמשכורת שאני עושה בעבודה שלי. נכון, זה היה מדהים. זה היה מדהים, זה היה גם קצת מתסכל מבחינתי, שכאילו אני הולך ועובד 8, 9, 10 שעות ביום, בשביל להרוויח יחסית מעט. בשביל שכר שעתי. ובזמן שאחרי זה אני הולך ויושב על הספסל במכללה בתל חי, מדבר עם חבר'ה, עושה צחוקים, עושה מחירות קצת, עושה זה, ויוצא עם רווח הרבה יותר משמעותי. אז זה משהו שהבנתי אותו, שבסופו של דבר אנחנו צריכים לקחת, יש פה משהו שהוא טוב, יש פה משהו שהוא עובד, והוא גם יכול להוביל אותנו בהמשך, אם נעבוד עם זה נכון, הוא יכול להוביל אותנו בהמשך אל המקום הזה שאנחנו מכוונים אליו, אל המקום הכלכלי שאנחנו מכוונים אליו, למרות שבאותו זמן לא ראיתי את עצמי בתוך העסק הזה. לא, גם לא רצית, הצעתי לך וסירבת. סירבת לשותפות. לא רציתי. אמרתי לך, אני לא מוכר בגדים, זה לא הקטע שלי בחיים למכור בגדים. מה לי ולשמאלות, אמרת לי. אבל אני חייבת לציין, שבלא יודעין, היום אני מסתכלת במבט לאחור, אתה היית בתוך העסק. ברור. אתה עשית איתי הכל, עשית איתי את הירידים, יזמת איתי את הדוכנים, נתת לי רפלקציה על הברושורים, תיקנת לי שגיאות על כל הפוסטים והשיווק. לגמרי ראיתי איתך, אבל כאילו במבט לעתיד לא ראיתי את עצמי בתוך העסק הזה. נכון. ראיתי את עצמי מתפתח אינדיבידואלית במקום שלי, ושאת ממשיכה עם זה. אז בוא נדבר על מתי אתה נכנס באמת, כי זה קורה ב-2019, אחרי שאנחנו מתחתנים. יש לנו שם חתיכת במפר. רק עוד דבר אחד על התקופה של התואר שלך, זה שכשאת בעצם זיהית
היה לך את הירידים, את המחירות הקטנות האלה, ואז גם היה את הפעם הזאת שהחלטת שאת רוצה לעשות אירוע, שאת רוצה לעשות יריד בעצמך, זוכרת? והקמת יריד אצלנו במשק שגרנו בו, בכפר יובל. ניצלתי כל פוטנציאל שהיה אז. אספנו לצידנו, אני לא יכולה להגיד ביחיד בכלל, קולגות של נשים, בעלות עסקים, לא רק נשים, זה היה גם גברים, אבל בעצם גם היה לי קהל. היה קהל, קהילה, סטודנטים, תל חי, צפון, נחל, והיה לנו משק. כאילו, זה לא היה שלנו, שכרנו אותו, אבל בעצם עשינו שם ירידים מאוד מוצלחים. כן, זה הפך להיות ממש חלק מהתרבות כזה של התקופה הזאת, היה את היריד אביב בחצר, זה היה נקרא, או יריד סתיו בחצר, והיה ממש כמה דוכנים, ומוזיקה, ואוכל, והיה ממש מגניב, וזה היה בוסטים כלכליים גם מאוד טובים, כאילו, גם היה אווירה, גם היה תרבות, גם היה ביחד, וגם היה מחירות. ואנשים באו לשם מרחוק, יש לציין, זה היה מוכוון לקהל תל חי, אבל היה אנשים שהגיעו מחיפה, מהאינסטגרם ומהפייסבוק, מהשיווק. מה שאני אומר זה שבסופו של דבר, גם כשזה היה דוכן קטן, לא איזשהו עסק גדול, גם שם כבר אתה היית בכובע של היזמית, שחושבת איך אני משדרגת את הדבר שיש לי, איך אני מעצימה אותו, איך אני הופכת אותו למשהו שהוא גדול ומשותף יותר לכולם, שזה משהו שכבר אז, למרות שהעסק היה קטן, את ידעת למקסם את הדברים האלה בצורה שהיא תרבותית, שהיא יפה, שהיא מייצרת משהו שהוא משותף לכולם. עכשיו אפשר לעבור באמת, התואר נגמר, מסיימים את התואר. נכון. את מסיימת את התואר. אנחנו כבר נשואים, 2019, התחתנו במשק, זה היה פרויקט. כן, כמו ההפקות שהיינו עושים של הירידים האלה, אז עשינו הפקת חתונה יפה. ואני כבר במהלך התואר, אני חושב שאמרתי לך, על מי את עובדת? את לא הולכת להיות עובדת סוציאלית. כן, הבנתי את זה כבר בשנה כאילו, זה לא משהו שאת הולכת לעשות. וואי, היה לי מטופלים שמאוד אהבתי, ואני עד היום, אני אוהבת מאוד לעזור לאנשים, אבל זה היה לקבל החלטה שאני לא רוצה להיות במקום של העצב שלהם, אני רוצה לשמח אותם, אני רוצה להיות ברגעים השמחים, בחתונות, שמישהי בוחרת, שולחת לי תמונה מהברית של הבן שלה עם סמלה שלי, אין אושר מזה. כן, ואני אומר לך שאני חושב שהגיע הזמן בעצם לנסות להגדיל את זה, לעשות משהו שהוא יותר גדול ממה שעשינו עד עכשיו, מהכמויות הקטנות, הקולקציות הקטנות, כן. ואנחנו מחליטים שאנחנו הולכים על מהלך ומשקיעים הרבה יותר כסף. לוקחים הלוואה? לוקחים הלוואה. וואי, איזה פחד זה היה. ועושים קולקציה שהיא בכמויות, נכון. ובדגמים הרבה יותר גדולה. ואז קרה דבר מדהים, זה היה אסון באותו רגע, אבל שבועיים לפני הטיסה, לייצור קולקציה, אני ככה עושה חישובים ומגלה שאני בהיריון. כן. העצב, כן? באותו רגע. נכון, אנחנו באים ממש בהתארגנויות כבר לטיסה, וזה פתאום... מכה בנו. וואו, אוקיי, מעכלים את זה רגע, ואת אומרת לי, אין מצב שאני טסה ככה. להודו. אולי אם זה היה לאנגליה, הייתי טסה איתך. כן. מדינת עולם שלישי, תחילת הריון, פעם ראשונה. כן, את אומרת לי, מודיעה לי שזה לא הולך לקרות, אנחנו חושבים מה עושים. ומה עושים? בהתחלה, את אומרת לי, בוא נבטל את הטיסה. אני לא טסה. נכון. ואז אני אומר לך, אם אין את הטיסה הזאת, אז אין עסק. בלי קולקציה, אין מה למכור, אין לעסק זכות קיום, ואנחנו נצטרך לסגור את העסק ולראות מה אנחנו עושים עם החיים שלנו. אז, ואני אומר, שאני אטוס, לבד. נראה לי, אני הצעתי לך את זה, ואמרת לי, על מי אני אמדוד שמלות? איך אני אדע שזה טוב? לא, איך אני אדע שהמידות? אבל מה אתה רוצה שנעשה? מה אתה רוצה לעשות? אין מצב, אני לא טסה. אמרתי לך, אני אטוס לבד. אני אטוס. כן, אני אמרתי לך, אני אטוס, ואת אמרת לי, מה, איך תטוס? איזה אמיץ אתה, צ'ופי. ואמרתי שאני אסתדר, ונהיה מלא בשיחות וידאו, ותמונות,
ויהיה בסדר, וכאילו אני אמצא על מי למדוד את הבגדים, שבדרך כלל את מודדת על עצמך. מצאת גם, היית שם. כן, זה היה אירועים קצת... המלאכיות של מאיר. היה אירועים קצת מביכים, הייתי בעצם צריך להתחיל עם בנות כדי שהם ימדדו בגדים, כי כאילו זה לגשת למישהי, זה היה כמו להתחיל איתם. חתיך חורס, מי יגיד לך לא, תגיד לי. לגשת למישהי וכזה, היי, מה נשמע, מה שלומך, מה קורה, אני מאיר, אני מעצב פה בגדים, ובא לך למדוד סמלה. זה היה כזה, הרבה פעמים מתחיל מביך. אבל אף אחת לא אמרה לך לא. רובן זרמו ומדדו ונתנו ריג'קטים, ואז היינו מצלמים ושולחים תמונות, וכן, זה היה דווקא נחמד. הייתי מכיר ככה הרבה אנשים תוך כדי זה. שם אני חושב שנכנסת לעסק. בעצם, צריך להבין, זה היה קולקציה גדולה. בלי שום ספק. מאיר פיקח על הייצור, על כל הייצור, שלח את זה בעצמו, בעצם זה שהייתי חלק מהתהליך של העיצוב עצמו, כי בייצור תמיד הייתי בייצור, אבל כשהייתי חלק מהעיצוב של הבגדים, של השינויים, ריג'קטים, כן מתאים, לא מתאים, לעשות ככה, לעשות אחרת, מאוד הכניס אותי לתוך התהליך, מאוד חיבר אותי גם למוצרים עצמם, וגם בעצם להבנה של מה עושים, וזה גם הרגיש לי הרבה יותר שלי, פתאום. נכון, כי הידיים שלך ליטרלי היו בתוך זה, אבל אני רוצה רגע להגיד משהו לצופים שלנו, שצופים, הם שומעים, מאזינים בתוך האוזניים. אבל אולי, אני סקפטית שמישהו יצפה בזה, אבל אם צפיתם בזה, בבקשה, תכתבו הודעה למטה, אני מעניין. אבל עד לאותה נקודה, אנחנו מדובר באנשים בני 25, 6, כן. שהם לא עשו, כאילו, הכל למדנו על בשרנו, לא למדנו שום דבר, אני לא למדתי בסוף עיצוב, למדתי עבודה סוציאלית, מאיר היה מורה דרך, מדריך רייזרים, מדריך טיולים, ובעצם תוך כדי תנועה, למדנו לעשות יבוא, למדנו לעבוד מול מפעל. גם לא קיבלנו הדרכות, לא היה מישהו שהסביר לנו איך מייבאים בגדים, או איך עושים בירוקרטיות של מכס, איך עושים זה, זה הכל דברים שלמדנו בעצמנו, על בשרנו. וגם טעינו, עשינו טעויות, ושילמנו עליהם, יצאנו כספים, היה הרבה דברים מלחיצים. נכון. היה פעמים שחשבנו שהסחורה לא תגיע, לא נקבל אותה, כל מיני דברים כאלה, נכון? אבל פשוט זה משהו שהוא מדהים בך, אתה פשוט, מאיר, אני אגיד את זה, אתה מרשה לי להגיד את זה, אני מקווה שכן, מאיר, אין לו בגרות, הוא בקושי למד, בית ספר ממנו ועליו, הוא בן של איש חינוך. יש לי פסיכומטרי. נכון, הוא עשה פסיכומטרי, חברים, אבל הוא יודע, הוא פשוט, זה מדהים, הוא יודע ללמד את עצמו, משהו שהוא לא יודע, אני מתה מפחד, כן? אני פחדנית, חבל לכם על הזמן, אבל מאיר, אוקיי, אני לא יודע, אני פותח, אני קורא. וזה משהו שאני רוצה שתיקחו, אם יש פה אנשים... יוטיוב זה נכס מדהים, לעשות, לא יודע משהו, פותח יוטיוב ולומד לעשות אותו, וזה מרמה של מתכון לחלב, ועד לתקן את האוטו. ולבנות ארון, מאפס. כל חצי מהריטים שלנו בבית זה מאיר בנה. כן. אבל זה יכולת בעצם שאתה בא, ואתה אומר, אני לא מפחד, זה א' כל, אני לא מפחד, אני קופץ על הגל הזה שוב ושוב, גם אם אני נופל מהגלשן, אני לוקח את זה, ואני מלמד את עצמי. אני לא יודע, ואין לי את הכובעים האלה, ולא התמקצעתי, אבל אני מלמד את עצמי. וזה משהו שצריך להבין את זה היום. וואו, אתה הרסקיו שלי. בוא, אם לא אתה, לא היה עסק, לא היה טיסות, לא היה הודו, לא היה כלום, אני פחדנית, חבל לכם על הזמן. לא יודעת, באינסטגרם כותבים לי איזה אמיצה, איזה אומץ, שום דבר. אני לוקחת כדור, קוראים לו מאיר ארליך, ועם זה אני זזה. בלי זה לא קורה כלום. אבל... בקיצור, אנחנו... אז יש לנו, רגע, אני אזקק את זה. יש לנו את המקום הזה של הלמידה, שצריך להבין שהידע קיים בכל מקום, ואנחנו כותפים אותו אלינו, מה שאנחנו צריכים, במיוחד היום עם עידן ה-AI, ויש לנו אומץ. יש לנו מישהו שמאמין בנו, וזה מה שאתה בשבילי עד היום. אני לא מאמינה בעצמי. יש לי נפילות כמו כל אחד. ומאיר כל הזמן, לאורך כל הדרך, בהתמדה, ממש, זה אומנות הדבר הזה, מזכיר לי מי אני, מזכיר לי מה אני יכולה לעשות, ומבחינתו אני איזה בולדוזר שמזיז הרים. מבחינתי אני עוד בן אדם בעולם. אבל מאיר לא רואה אותי ככה, וכשהוא שם את המשקפיים האלה, הוא אומר לי, תראי מה אני רואה, אני זזה. נכון, אני לאורך השנים שאני לצידך, אני הבנתי שאת מסתכלת על העולם בזווית של אין דבר שאני לא יכולה להשיג,
ואם יש משהו שאני רוצה, אני מסתערת עליו, את כמו איזשהו לביאה כזאת שאי אפשר לעצור אותה ברגע שהיא מחליטה החלטה ורוצה זה. אני לא חושבת את זה על עצמי, אתה לימדת אותי לחשוב את זה על עצמי. ואני אזכיר לך לפני, לא יודע, לפני כמה זמן, היה לך עוד פעם את אחד מהשיחות האלה שאנחנו עושים, שאת צריכה את העידוד הזה שלי, ואמרתי לך את המשפט, אמרתי לך, אני צריך שתעזרי לי ושתתני לי, להוכיח לך שאת יכולה. לא, זה היה יפה מזה, אני לא אשכח את זה. אמרת לי, אני לא רציתי, אני רציתי לסגור את העסק אחרי המלחמה, נדבר על זה בהזדמנות אחרת, אבל אמרת לי, אני לא צריך שתתני לי הזדמנות, אני צריך שתתני לי הזדמנות להוכיח לך שאת יכולה. כאילו, אל תתני צ'אנס לעסק, תתני לי, אני מאיר, להוכיח לך שאת יכולה. וזה הקטין את זה, אבל זה היה גדול, להגיד דבר כזה. וזה מה שאני חושבת שאם יש פה מישהו שמאזין ורוצה לפתוח עסק, זה 3 המרכיבים שהוא צריך. הוא צריך בן אדם שיאמין בו, יכולת למידה ורסקיו. ואתה חוזר, ואני בהיריון, ומגיע חצי טון, נכון? אנחנו מביאים, כן, יותר, 600 קילו של סחורה, ששוב, במושגים של היום זה לא כזה הרבה, אבל אז הסתכלנו על זה באיזשהו, הסתכלנו על כל הארגזים האלה שנחתו אצלנו בסטודיו, וזה לילדים היה, 20 ומשהו. זה היה כזה, וואו, מה אנחנו עכשיו עושים עם כל הכמות הזאת, כאילו, אמרנו, אוקיי, עכשיו העונה הקרובה, אביב קיץ הקרובים, אנחנו הולכים כאילו להעיף. בניתי תוכנית שיווק שלמה סביב הדבר הזה, ירידים, מחירות, ברחבי הארץ, יש לציין שכבר באותו שלב, אנחנו מבוססים, מוברגים, אינסטגרם, פייסבוק, ומכירים אותנו, ירושלים, תל אביב, יש לנו לקוחות. זה לא היה הימור כבר, זה היה כן, משהו הרבה יותר מושכל. הולכים על משהו גדול יותר, והיה לנו סקייג'ואל כבר איזה כמה ירידים טובים לאורך הקיץ, והיה ברור לגמרי מה הולך לקרות. ואז מה קרה? חברתנו, הקורונה הגיעה בפתח ביתנו, וזה חתיכת משבר. מרץ 2020. כן. כל הירידים מתבטלים. ואני עם חצי טון סחורה, ובהיריון, ואני אומרת, ריבונו של עולם, איך אני מביאה את הילדה הזאת לעולם, עם המשבר הזה, שהכל מתבטא לי, ונראה לי שאנחנו נשמור אתכם ככה במתח. איך התקדמנו משם, זה כבר יהיה בפרק הבא. איך לצלוח משברים בעסקים, כי גם אנחנו עכשיו מקליטים את זה, אמנם אז זה קרה ב-2019, אבל אנחנו מקליטים את זה ב-2025, תאמינו לי, בתור עסק, עברנו הרבה משברים, בטח ובטח עם המלחמה. חשבתי שאת לא אוהבת את המילה משברים. אוקיי, אתגרים מאוד רציניים. המשבר הופך לאתגר, אבל כן. כן, אנחנו נדבר על זה פעם הבאה. כל זאת ועוד. כן, בפרק הבא. וואי, אז מה זה תודה אם האזנתם עד הסוף? ממש, איזה כיף שהייתם איתנו בטבילת אש הראשונה הזאת, שדווקא היום הזה אני צרודה, וזה לא סתם, שאני בחיים לא צרודה, וביום שאני רוצה להקליט פודקאסט אני צרודה. כן. אבל באתי עם רסקיו, משלי. כן. אז תודה רבה, ונתראה בפרק הבא.